תכלס, ונראה מה באמת מגיע אלינו הביתה לשקלים. כי תשואות מטורפות בדולרים? טוב, הן ממש לא מספרות את כל הסיפור למשקיע הישראלי. שער החליפין חותך בשקט את הרווחים שלנו, ונוצר פער ענק בין הכותרות למה שקורה בפועל. תראו, תשואה חיובית של 5% בדולר יכולה פתאום להפוך להפסד שורב בשקלים. מטורף! אגב, כל מה שרואים פה זו רק הדגמה לממשק, כן? ממש לא המלצת השקעה. פה סמארט שקל נכנסת לתמונה. היא נותנת שקיפות מלאה ומחשבת את התשואה השקלית האמיתית בשניות. קל לי קלות. מזינים סימול, סכום, בוחרים תקופת זמן, וזהו בעצם, הכל מול העיניים. שימו לב איך תשואה מטורפת של 83% בדולר פתאום מתכווצת משמעותית בגלל הדולר שקל. היא צונחת ל-49% בלבד. למה? כי שער הדולר ירד בכמעט 19% באותה תקופה. האפליקציה מפרקת לנו בדיוק מה הגיע מהנכס עצמו ומה הלך לאיבוד בגלל המטבע. רואים הכל על הגרף, מעקב ברור ושקוף שנותן לנו שליטה והבנה אמיתית על התיץ.